ברוך השם, אנחנו נמצאים בעיצומו של הארגון של קמחא דפסחא, לארגן עזרה למשפחות נזקקות. כל מי שיכול, מעוניין, זו מצווה גדולה מאוד, שיתקשר לעמותה ויתרום כל אחד כפי יכולתו. בעזרת השם, נראה היום נושא שלמדנו אותו בשנים קודמות, אבל היום נראה אותו בהיבט אחר קצת, וזה הפיוט שמובא בסוף ליל הסדר, שנקרא חד גדיה. תודה רבה. כן, הפיוט הזה לכאורה לא מובן מה מקומו בליל הסדר. בלילה שיש, רבנו הארי מסביר שבליל הסדר, על זה נאמר לילה כיום יאיר. ויש לזה משמעות פנימית על פי כתבי הארי, למה נאמר הליל הסדר לילה כיום יאיר. נגיד את זה באופן כללי. רבנו הארי אומר שבימים טובים, שבתות, מועדים, יש שתי דרגות של הערה רוחנית שמהירה. אחת זה נקרא הערת הנשמה, והערה הרבה יותר גבוהה ממנה נקראת הערת חיה. ככה זה נקרא, תודה רבה, ככה זה נקרא בלשון המקובלים. ואין מציאות שאור החיה יאיר בלילה, כי אור הנשמה זה האור של הלילה, ואור החיה, שכמו שאמרנו, הרבה יותר גבוה, הוא מאיר ביום. בדרך כלל גם זה גם בזמן, מתחיל להאיר בזמן תפילת מוסף, האור של חיה. לפעמים לפני זה, תלוי. אבל על כל פנים לא מאיר בלילה. הלילה היחידי בשנה שמאיר אור החיה בשלמות זה ליל הסדר. לכן מסביר רבנו הארי שעל זה, על זה נאמר, על ליל הסדר, לילה כיום יאיר. על הנקודה הזאת שמאיר בעצם אור של יום, מאיר בתוך הלילה. לכן גם מרגישים קצת הרגשה, כל אחד מה שהוא זוכה, מרגישים שזה לא לילה רגיל, ליל הסדר. אז ויש, למקובלים, יש שם כוונות מאוד מאוד גבוהות, כל על העניין של ליל הסדר. אחרי שאנחנו גומרים את ההגדה, אנחנו אומרים פיוטים. זה אנחנו מבינים, שאומרים פיוטים, שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. אבל הפיוט חד גדיה זה דבר מאוד מאוד לא מובן. מה זה עניין של חד גדיה? אם נסתכל על המילים, חד גדיה, דזה בין אבא בתרי זוזים. אז זה גדי אחד שקנה אבא, בשתי זוזים. בא חתול ונשך את הגדי, בא כלב ונשך את החתול, בא מקל ועיקה את הכלב. לכאורה, מה זה נראה לנו יותר מתאים להגיד את הפיוט הזה? בזמן שמשכיבים את הילדים. להשכבת הילדים זה טוב להגיד את החד גדיה. מה העניין של הפיוט הזה, חד גדיה, בליל הסדר? הייתי באחד הראשונים, הבעל התרומת הדשן אומר, וחד גדיה זה חידה. לחידה. הכוונה שחד גדיה זה בחינת סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. מה הכוונה? סיפורי מעשיות, כמו שאנחנו יודעים, זה דרך להלבשה של חוכמה, של תורה מאוד עמוקה, מאוד פנימית, להלביש אותה בתוך סיפור שנראה כפשוטו. גם חד גדיה זה למעשה דרך להלביש את הסודות מאוד גדולים בדרך של פיוט שנראה מאוד מאוד פשוט. והחידה כותב בספר שו"ת, חיים שאל, הוא כותב מעשה באדם שלגלג על הפיוט הזה וחכמים נידו אותו. מכאן רואים שבאמת חכמי ישראל היה להם חשיבות מאוד גדולה. מתי הפיוט הזה נכתב? יש שתי דעות, אבל זה בעיקר זה נכתב בתקופת בעלי התוספות. אז נכתב הפיוט הזה. יש אומרים שזה קשור לבעל הרוקח, אבל זה עדיין לא, זה לא, אין לנו ידיעה ודאית מי חיבר את הפיוט הזה חד גדיה, אבל זה, בתקופה הזאת זה חובר הפיוט חד גדיה. העניין הוא שחד גדיה זה כמו שאנחנו למדנו קצת מתוך הסיפורי מעשיות, זה בעצם דרך להעביר סודות ודברים מאוד עמוקים בדרך פשוטה. בליקוטי מוהר"ן רבנו מסביר למה לעשות את זה ככה. לכאורה, למה, אם זה סודות התורה, למה להלביש את סודות התורה בדרך פשטנית כזאת, בדרך פשוטה של סיפור? אז רבנו כותב שמה שיש בזה יסוד מאוד עמוק בנקודה הזאת של הסיפורי מעשיות משנים קדמוניות. רבנו כותב
שיש חוכמות ותורות שצריכות להתגלות בעולם, שצריך לגלות אותם בעולם. רק אם החכם שמשיג את התורות האלה יגלה אותם כפי שהם, לא יהיה לנו שום תועלת מהם. אנחנו לא נשיג ולא נבין בתורות האלה שום דבר. לכן, אז אומר בנו, לכן חכמים גדולים שיודעים את יודעים את הסודות האלה של התורה, ויודעים גם שהגיע הזמן וצריך לגלות אותם בעולם, בגלל שהם יודעים שאין שום טעם לגלות אותם כפי שזה, כי זה כמו, זה יהיה משהו קודים. לא, אנחנו לא נבין מילה במה שנאמר. לכן בחוכמה עצומה הם מלבישים את זה בתוך סיפור שנראה כלכאורה סיפור פשוט, אבל בעומק שלו, בפנימיות שלו, יש בזה סודות מאוד גדולים. אז רבנו כותב בהלכותי מהר"ן, שעצם העובדה שהסיפור כבר נאמר, הוא כבר פועל תיקון מאוד גדול בעולם, הדבר הזה. הרמח"ל כותב שהרבה דברים מהזוהר הקדוש, זה גם סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. רבנו בעצמו אומר שכבר צדיקים קדמונים, התנאים, כבר היו מספרים סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. אז הרמח"ל אומר, הרי העולם במשך מאות שנים לא ידעו בכלל מהזוהר, וגם לא ידעו, וגם אלה שידעו, חוץ ממעטים שבמעטים, לא הבינו שום דבר בדברי הזוהר. זה היום כבר יש פירושים, אבל עד לפני כמה עשרות שנים, או אפילו קצת נלך אחורנית, יותר עם הזמן, לא היה בכלל פירושים על הזוהר. אז הרמח"ל שואל, אז בשביל מה הזוהר התגלה לפני 2000 שנה, קרוב ל-2000 שנה? למה התגלה הזוהר? אם הוא לא פועל שום פעול, אם הוא לא נודע לעם ישראל, לקח הרבה מאוד שנים. למעשה, מי שהתחיל, התקופה שזה התחיל להתגלות, יותר בהרחבה, זה היה בזמן רבי משה קורדבורה, הרמ"ק. ואחר כך כמובן רבנו הארי שכבר הרחיב מאוד בכל העניין של ה... אז הרמח"ל שואל, זה קרוב ל-1500 שנה, לא היה שום פעולה בעולם. אז הוא אומר דבר נפלא, הוא אומר, עצם העובדה שנכתב הזוהר כבר ירד לעולם הזה, הוא אמר שהוא התחיל לפעול את כל התיקונים שלו למעלה, עד לדור האחרון שיפעל את התיקונים למטה. שזה, לכן גם הזוהר הולך ומתגלה, כל הבחינה הזאת. אז זה בקצרה קצת העניין של סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. עוד מילה בעניין של סיפורי מעשיות משנים קדמוניות זה, שלכאורה רבנו קרא לזה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. למה, מה העניין של רבנו קרא לזה, גם ב... למה שנים קדמוניות? דבר נוסף, למה סיפורי מעשיות? כי לכאורה... שאם ננסה להסביר מה זה המילה מעשייה, מה זה המילה מעשייה? פשוט זה סיפור. מעשייה. מה? כן, לא, בסדר, אבל איך העולם מפרשים בדרך כלל את המושג מעשייה? שמספרים מעשייה. איזה סיפור בעצם? אז זה סיפורי מעשיות, לכאורה זה כפל לשון. בפשטות זה כפל לשון. אז כתוב, הרבה ספרים מביאים את זה, כי המקור של זה זה ספר היצירה. בתחילת ספר היצירה כתוב, שבשלושה ספרים נברא העולם, ספר, סיפור וסופר. זאת אומרת, יש פה את הספר שמכיל את הסיפור, ויש את הסופר שכותב את הסיפור בספר. זה מרמז על דברים מאוד מאוד עמוקים. נקודה אחת שלומדים מספר היצירה, שהשורש של המילה סיפור זה הלשון של ספיר. ספיר זה אבן יקרה ומאירה. לכן סיפור, המשמעות השורשית, הפנימית של המילה סיפור זה בעצם הערה, להעיר. לכן רבנו קרא לזה סיפורי מעשיות, זה אור שמאיר בתוך עולם העשייה. בתוך המעשים שקורים בעולם העשייה, זה אור שמאיר בתוך זה, וזה רמז על העניין של הפנימיות. שנים קדמוניות, למה זה שנים קדמוניות? שנים קדמוניות כי המילה שנה בגימטריה, זה 355, בדיוק כמו המילה שנה. כי כל שנה יש בחינה של ספירה חדשה שמאירה. ספירה זה בעצם האור הרוחני שמנהיג את העולם. יש 10 ספירות, אבל יש בחינה של האורות שמנהיגים, כי כל מה שקורה פה זה נפעל ממשהו עליון. זה לא אנחנו קובעים. אנחנו בוחרים, משתדלים לבחור בטוב בתוך המעשים שעוברים עלינו. אבל זה יורד מלמעלה. אז המושג שנים זה בעצם מושג של ספירות. ומה הקשר בין זה לזה? שכל שנה מתחלפת ספירה וסדר הנהגה שלם. מתי זה קורה? מתי זה מתחלף?
יש בזה שתי דעות, שזה קשור למחלוקת של רבי יהושע ורבי אליעזר, מתי נברא העולם. לפי רבי יהושע, זה ידוע שזה בניסן, ולפי רבי אליעזר זה בתשרי נברא העולם. כל המפרשים אומרים שזה לא מחלוקת, באמת. רבי אליעזר ורבי יהושע לא באמת חולקים במציאות מתי נברא העולם. דיברנו על זה קצת בעבר, נקודה הזאת. אחד הפירושים המקובלים בלהסביר את זה, שרבי יהושע דיבר במחשבה, ורבי אליעזר דיבר במעשה. זאת אומרת, רבי יהושע דיבר בתוכנית העולם, שזה כבר בחינה של בריאה, זה כבר דרך השלב בבריאה. רבי אליעזר דיבר במעשה, הלכה למעשה שנברא העולם. זה לא מחלוקת זה ביניהם, אלא זה מחלוקת אם נסתכל מצד המחשבה או מצד המעשה. לפי רבי יהושע, שהעולם נברא בניסן, אז מתי בניסן הוא נברא? מה התאריך? מה? אז כותבים התוספות, כמו רבי אליעזר שמסביר, שאומר בתשרי נברא העולם, הכוונה באלף בתשרי, זה היום השישי של בריאת העולם. זה לא היום הראשון של בריאת העולם. כי היום הראשון של בריאת העולם, לפי רבי אליעזר, זה כ"ה באלול. יוצא, אז למה קוראים לזה תשרי בניסן? וגם אלף בניסן נברא האדם, לפי רבי יהושע. ובאמת העולם התחיל הסדר בריאת העולם בכ"ה באדר. עכשיו, למה רבי אליעזר ורבי יהושע קוראים לבריאת העולם א' בתשרי א' בניסן? זה יום שישי של בריאת העולם, זה לא יום הראשון של בריאת העולם. הסיבה, כי האדם הראשון נברא ביום שישי של בריאת העולם, ועיקר בריאת העולם נאמר על שם אדם הראשון. כי הוא תכלית הבריאה, לכן זה נקרא א' בניסן. אז השינוי בהנהגה זה יוצא במחשבה, שזה במקום יותר שורשי, זה באלף בניסן, ולפי רבי אליעזר, שזה יותר יורד להלכה למעשה, זה יוצא באלף בתשרי. זאת אומרת שברגע שיש את המולד של חודש ניסן, בעצם נברא העולם. אז יש בחינה של שינוי הנהגה. לכן הרב היום הזכיר והדגיש כמה פעמים, הוא גם ביקש שידברו על זה, היום באחת ושלוש דקות זה המולד של חודש ניסן. אף על פי שהראש חודש זה מחר, אבל המולד זה יכול להיות לפני. יש מציאות שהמולד הוא לפני, אז למעשה, היום זה משתנה הנהגה, באחת ושלוש דקות. הרב אמר להגיד שלוש פעמים תיקון הכללי, באחת בלילה. מה? זה באמת, מה הסיבה? כי זה עת רצון מאוד גדולה. הרגע המולד זה עת רצון מאוד גדולה. לכן יש עניין תמיד להתפלל בזמן המולד. בפרט במולד של חודש ליסן. זה מולד של כל השנה. על זה נאמר הרי בתורה, זה המצווה הראשונה שעם ישראל נצטווה. החודש הזה, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זאת אומרת, ההתחדשות של כל השנה זה היום באחד ושלוש דקות. ההילולה של רבנו זה מחר? ההילולה של רבנו נקבעת לפי התאריך. זה א' בניסן. כן, זה מחר בערב. אז השינוי בהנהגה הוא נעשה היום בלילה, בשעה אחת ושלוש דקות. אז השנים קדמוניות, אז המילה שנים, במושג שנים קדמוניות זה, שנים זה הכוונה, הסיפורי מעשיות, האור שרבנו מאיר בתוך המעשיות נמשך מהספירות, שנים, זה הכוונה במשמעות של ספירות, ומה זה קדמוניות? מה זה קדמוניות? אז כתוב, בהרבה ספרי קבלה מובא, כל קדמון, כל קדום בכתר. זאת אומרת שכל הסיפורי מעשיות זה סיפורי מעשיות מספירות הכתר. זה נקרא משורשי הבריאה. זה חומה שנמשכת משורשי הבריאה. אם הזכרנו את זה, קצת להבין מה הכוונה, מה זה המושג הזה שהרבה פעמים אנחנו שומעים, רואים בספרים, המושג שנקרא כתר. מה בעצם כוונת הדברים? אם ניקח את זה ממשל מעולמנו, מחיינו, ונבין קצת על הצד היותר רוחני של הדבר. אדם רוצה לבנות בית. ברוך השם יש לו ממון, הולך לאדריכל גדול, והוא אומר לו, תשמע, אני רוצה בית. מה האדריכל ישאל אותו? הוא אומר לו, מה אתה רוצה שיהיה לך בבית? אומר לו, חדר אורחים, חדר שינה, סלון, חדר עבודה, חדר ילדים. מסביר לו את כל ה... מה עושה האדריכל בעצם? את כל הרצון של האדם הוא מעביר עכשיו לגרפיקה. פעם היה גרפיקה רגילה, היום זה גרפיקה ממוחשבת, הכל זה נמצא במחשב. פעם היה על הנייר, היום זה במחשב.
אותה בחינה. אז בעצם הוא מתחיל להוציא מן הכוח אל הפועל את הרצון של הבעל הבית, שרוצה לבנות את הבית. הוא מתחיל להוציא את זה. ואיך הוא מוציא את זה? בתוכנית. עכשיו, התוכנית, מאוד קל לשנות את התוכנית. זה, למשל, הוא מראה לו את הציור של הבית. הוא אומר, לא, החדר הזה קטן מדי. הוא אומר, מה הבעיה? בוא נזיז את זה. מגדיל את החדר. במחשב או בנייר זה לא בעיה להגדיל את זה. להגדיל ולשנות. אחרי שהסכימו כבר, מה נעשה אחר כך? מה השלב הבא שנעשה? מה? בונים את זה. עוד בחינה, עוד שלב בהוצאה של הדברים מן הכוח אל הפועל. שאנחנו רואים פה בעצם השתלשלות של דברים. מהמחשבה, זה הדיבור בין הבעל הבית, זה שרוצה לבנות את הבית לאדריכל, הם חושבים ביחד, הם מתכננים. זה נקרא הספירות של המחשבה. זה מה שכתוב בספרים, חוכמה ובינה. חוכמה ובינה זה התוכנית מה לעשות, ואחר כך מוציאים את זה מן הכוח לפועל. מוציאים את הדברים מן הכוח אל הפועל. זה נקרא שבע ספירות תחתונות. זה ההוצאה בעצם של כל תוכנית מן הכוח אל הפועל, זה נקרא שבע ספירות תחתונות. לכאורה, מאיפה זה התחיל? אז כשאנחנו מסתכלים בהשתלשלות הזאת, בעצם בשיחה של האדם עם האדריכל, התחילה מחשבה, איך להוציא את זה? תכננו, העלו את זה רק על נייר, וכמו שאמרנו, קל עדיין לשנות דברים, כל עוד זה על הנייר, אין בעיה, מוחקים וכותבים איזה קצת אחרת. אחר כך, כשזה כבר יצא מן הכוח אל הפועל, כבר הרבה הרבה יותר קשה לשנות את זה. כשבנו קירות, להזיז קיר, זה כבר הרבה יותר קשה. אבל אנחנו רואים השתלשלות בעצם מהמחשבה, זה נקרא עולם המחשבה, לעולם המעשה. אז לכאורה, ההתחלה הייתה בשיחה שהיה לבעל הבית עם האדריכל. אבל אם נתבונן יותר לעומק, באמת זה לא התחלה. יש התחלה קודמת. מה ההתחלה הקודמת? הרצון של האדם שיהיה לו בית. ובתוך הרצון שלו כבר כלול בעצם כל מה שהוא צריך כדי בשביל הבית. כלול שם החדר אורחים, כלול שם הסלון. זאת אומרת, אז עכשיו אנחנו רואים שלוש שלבים בעצם ביציאה של דבר מן הכוח אל הפועל. רצון, מחשבה ומעשה. בסרטוט, כל הבית כבר כלול בסרטוט. החדרים, הכל זה, הקירות, האובי, כל מה שהוא רצה, בעצם זה כלול כבר בסרטוט. כמו שהבית כבר כלול בסרטוט, כך הסרטוט כבר כלול ברצון של האדם. זאת אומרת, הוא מסרטט את זה לפי מה שאדם אומר לו שהוא רוצה. אנחנו רואים פה שלושה שלבים, רצון, מחשבה ומעשה. כל דבר בעולם ובבריאה בנוי על השלושה שלבים האלה. רצון, מחשבה ולהוציא את זה מן הכוח אל הפועל. הרצון כולל בעצם אין את המחשבה ואין את המעשה. כי הם חושבים ביחד לפי הרצון של האדם. זאת אומרת, בעצם כל מה שסורטט נמצא כבר ברצון של האדם. אבל הרצון, זה לא רואים את זה, לא יודעים את זה, אין סרטוטים ברצון. הרצון הוא נקרא גולמי. זה החומר היולי, הוא מכיל את כל מה שעתיד לצאת מן הכוח על הפועל, אחר כך זה יוצא במחשבה, אחר כך זה יוצא לך למעשה. המושג כתר בקבלה זה הרצון. זה אומרת, כל בניין, כל מהלך בבריאה, הכל נמצא באיזשהו רצון. באיזשהו רצון דק, אחר כך מוצאים את זה מן הכוח אל הפועל. לכן, גם בבריאת העולם, כל הבריאה, כולל כל הדורות, כולל כל הנשמות, כולל כל המאורעות, כבר היו כלולים ברצון הראשוני של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם. רבנו ארי, כשמתאר את סדר בריאת העולם, אז הוא אומר, עלה ברצונו לברוא את העולמות. אז אנחנו רואים גם שהפעולה הראשונה שמיוחסת לקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, זה לפני הצמצום, לפני כל בריאת העולמות, עלה ברצונו. כי הרצון תמיד ההתחלה של כל דבר. אז זה בחינת הכתר. אז מה שרבנו אומר, סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, הכוונה, סיפורי מעשיות שנמשכים מהספירות של הכתר, של הרצון הראשון של בריאת העולם. זה קצת התבוננו במושג סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. סיפורי מעשיות זה האור שנמצא בעולם העשייה. אור זה דעת, זה הבנה. ההבנה שנמצאת בעולם העשייה, שבתוך הסיפורים, מאיפה זה נמשך? מהספירות הקדמוניות, משורש הבריאה. אז העניין של חד גדיה, למעשה זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. כדי להתבונן, להיכנס גם בסיפורים של רבנו, בכל סיפורי מעשיות, בין אם זה של רבנו, בין אם זה בזוהר, במדרשים, בין אם זה חד גדיה, צריך מפתחות כדי להיכנס פנימה.
כי אחרת אנחנו לא מבינים. אנחנו מקבלים שיש פה דברים עמוקים, אבל איך אנחנו נכנסים פנימה כדי להבין קצת על מה מדובר? אחד המפתחות החשובים מאוד בדבר הזה, זה להבין, לדעת, הדמויות על מי מרמזות. אין זה בסיפור של רבנו, אין באחד גדיה. הכוונה, הגדי שנקנה, שאבא קנה גדי בתרי זוזים, מי זה הגדי הזה? על מה זה מרמז? גם מי זה אבא שקנה אותו? מי זה החתול שאכל את ה... הכוונה, שאנחנו רואים מי זה החתול, הכוונה, על מה מרמז העניין של החתול? כמו שבמעשה מבן מלך ובן שפחה שנתחלפו, על מי מרמז הבן מלך ומי מרמז הבן שפחה? כשאנחנו יודעים את הרמזים של הדמויות, מכאן אנחנו יכולים להיכנס פנימה לתוך הסיפורי מעשיות, זה מפתח להיכנס למשמעות היותר פנימית ועמוקה של הסיפורי מעשיות. אז חד גדיה בשנים קודמות, נגיד כך, יש כמה וכמה דרכים לראות את המשמעות של הפיוט חד גדיה. וכמו שבעל התרומת הדשן, רבי ישראל מאיסרלנד, הוא כותב, זה חידה. וגם אני אגיד את חלקי בחידה הזאת, ככה כותב בעל התרומת הדשן. אז יש כמה מהלכים איך להסתכל. באמת כל המהלכים הם אמיתיים. וגם הם גם לא חולקים זה על זה, הם משלימים זה את זה. יש כזה ממרה, עומק המושג וקוצר המשיג. יש מושגים רוחניים שהם כל כך עמוקים ויש בהם כל כך הרבה חוכמה שהרבה דרכים אמיתיות אפשר להסתכל עליהם. ובאמת הן משלימות זו את זו ולא סותרות את זו. בשנים שעברו דיברנו בעיקר על פי המהלך שהיסוד שלו מובא בביאור הגרא על ההגדה. ההגרא, כמו שמי שזוכר, שדיברנו, אפשר לראות את זה בהגדה של פסח, אמרנו את זה בקיצור. הרחבנו מעבר למה שהגרא אומר, מלקוטי הלכות, מעוד ספרים, הרחבנו. אבל היסוד נמצא בביאור הגרא, על הפיוט הזה. ורק נזכיר בכללות, שהאחד גדיה מרמז על המשיחין. ויש שתי משיחין, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. וכל המהלך בעצם זה... מה עובר על עם ישראל, אין בכלליות, אין בפרטיות, בכל בירור העניין של המשיחין. זה מה שדיברנו בשנים קדמוניות. היום נתבונן מזה בדרך קצת, בכיוון קצת שונה, זה מובא בספר שנקרא תפארת גדולת יונתן, גדולת יונתן, מרבי יונתן אייפשיץ. יש לו גם ביאור בקצר, נרחיב קצת את זה, יש לו ביאור, אבל גם יש לו מהלך שלם בתוך הביאור של אחד גדיה. רבי יונתן אייפשיץ כותב שהגדיה משתי סיבות מרמז על עניין של מציאות הכוכבים והמזלות בעולם. מה הקשר לכאורה בין גדיה, גדי, לבין המזלות? סיבה אחת, שגדי זה אחד מהמזלות. כידוע. זה המזל של חודש טבת, וכנגד זה, כנגד זה בהמשך, גם זה כנגד שבט דן. כלומר, רבנו ארי כותב שלכל חודש יש שבט שקשור עם החודש ועם המזל. אז המזל של חודש טבת זה גדי, והשבט כנגדו זה שבט דן. אז העניין של המזלות, עוד לשון, יש לשון בארמית, גדי או גדיה, זה גם לשון המשכה, להמשיך. וגם לקצוץ, גודה אילנה. יש גם מושג של לקצוץ. המילה יכולה, אפשר לפרש אותה בכמה דרכים. אז רבי יוסף אייפשיץ אומר, בכל מקרה, המילה גדיה מרמז על עניין של המזלות. והעבודה שלנו, כל העבודה שלנו זה... להפוך את המזלות לחד גדיה. מה הכוונה להפוך את המזלות לחד גדיה? להעלות את המזלות לאחד. זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך עניין, בכל כל מהלך המזלות. קצת נסביר מה הכוונה ולמה שם יש עבודה. זה כתוב בספרים ששורש העבודה של האדם היהודי בעולם זה להעלות את כל כוח המזלות אל אחדות השם. להמליך את הקדוש ברוך הוא במציאות הזאת. אז זה צריך קצת להבין מה העניין של להעלות את כל מציאות המזלות לעניין של אחדות השם. אז האמונה שבעצם על הכל יש
מלך אחד. המזלות הם שורש, השורש הגבוה ביותר בעולם העשייה של ההנהגה שאנחנו קוראים לה הנהגת הטבע. מהי בעצם הנהגת הטבע? מה הכוונה? שאנחנו אומרים הנהגת הטבע, מה הכוונה? הנהגת הטבע שהיא משם כל היניקה והכוח של התומה, של הקליפה, של הכפירה, של הפילוסופיה, הכל השורש שלהם זה מהנהגת הטבע. מדוע? מדוע? כי הנהגת הטבע, המשמעות שלה שזה הנהגה קבועה. זאת אומרת, למשל, הכוכבים, חוק שם להם, שלא ישנו את תפקידם. ששים, שמחים לעשות רצון קונם. אבל זה בפנימיות הם שמחים לעשות את רצון קונם. בעולם שלנו, בטבע, מה אנחנו רואים? כשאנחנו מסתכלים על הכוכבים, מה אנחנו רואים? סדר מהלך קבוע. זאת אומרת, אין לנו שום בעיה. כולנו בטוחים שמחר בבוקר, רק צריך להסתכל באיזה שעה בדיוק, גם זה אנחנו יודעים על פי הטבע, את השינוי בזמנים, מתי זה יענץ. מחר בבוקר הענץ זה 5:40, לפחות בירושלים, 5:40, אין שינוי. יש מישהו שמפקפק בזה שמחר ב-5:40 לא תזרח השמש? ברור השם, זה ברור לנו שהשמש תזרח מחר ב-5:40. והיא תשקע, מתי תשקע? 5:55. אז השקיעה ב-5:55. זאת אומרת, אין לנו ספק שהשמש תזרח בזמן הזה, והיא תשקע בזמן הזה, ושהירח, היום בערב הוא נולד, הוא הולך ומתחיל סיבוב חדש, סביב כדור הארץ, אנחנו לא, הכוכבים זה בעצם סדר קבוע, קביעות יש לכוכבים. כל העניין של הכפירה זה בגלל הקביעות. כי המדע מתייחס לכוכבים כבעצם מציאות גשמית שיש בהם איזה סדר. מי קבע את הסדר הזה? מי אמר שזה ככה זה יהיה? אם נשאל את הצד של המדענים, שהם באמת לא יודעים כלום, באמת הם לא מבינים בזה, אבל אז יש להם סברות, אין בעיה שיגידו סברות, רק תגיד שזה סברה, זה לא ידיעה ודאית, אין לנו בעיה, סברות מעניינות, נחמדות, היה מפץ גדול, הם החליטו שלפני בערך 2-3 מיליארד שנה היה מפץ, בסדר, יכול להיות שזה נכון, יכול להיות שזה לא נכון, זה גם אין לנו בעיה עם הזמנים, כי בזמן המפץ כל הסדר זמנים היה אחר לגמרי. זה יכול להיות שמיליארד שנה, לפי איך שרואים היום, זה היה בעצם יום אחד. זה לא, אין לנו שום בעיה מהתיאוריה הזאת ועם הזמנים שהם אומרים. אבל הקביעות גורמת בעצם לכל העניין של הכפירה. כשמתחילים ללמוד איך משתמשים בכוחות של הקביעות, כי הקביעות בעצם היא משפיעה כוחות. ברגע שלומדים להשתמש בכוחות, נשים לב. למשל, מה זאת אומרת היא משפיעה כוחות? היום אנחנו יודעים, יש שתי כוחות מתחת לכוכבים, שתי כוחות, אחד זה כוחות החומר ואחד זה כוחות הקרינה, זה האנרגיה, זה הקרינה. למעשה כל הטכנולוגיה היום בנויה על ידיעה של איך להשתמש בכוחות הקרינה. זה צריך לדעת, כל המחשבים, כל האתרים, כל האפליקציות, כל הפלאפונים, הכל זה בנוי בעצם על הידיעה של כוחות הקרינה, זה השורש של הכל. עכשיו נניח ש איזה מדען חשוב, גדול, המציא משהו חדש, מהלך חדש, פיתח וקידם את כל הטכנולוגיה ב-100 שנה קדימה. פעוד מבחינתו הוא חושב שזה טוב. בסדר, הוא קידם את זה קדימה. בוא נשאל את השאלה. הוא המציא איזה מכשיר שעוד לא היה מעולם כזה מכשיר. האם מחר בבוקר שהוא יצא מהבית והולך לעבודה, נניח שהוא הולך ברגל לעבודה, הוא צריך להקפיד על שמירת עיניים? או הוא צריך להקפיד לא לכעוס? זה שהוא ימציא את המכונה. נשאלת השאלה הזאת. אם הוא יכעס, אולי הוא רב עם אשתו בבוקר והוא התנהג אליה לא יפה וכעס עליה, אולי בדרך הוא הלך, לא שמר את העיניים וכן הלאה, התגאה. האם זה יפריע למכונה לפעול? מה? לא. לא, בפשוט זה לא יפריע למכונה לפעול. אז מה הנקודה? מה הנקודה להתבונן בזה? מה עומק הדבר? ההשתמשות בכוחות ובחוקים הקבועים לא מחייבת מוסרית את האדם. יש פירוט הכוחות שהקדוש ברוך הוא הטביע בכוחות הטבע לבין המוסריות של האדם איך שהוא התנהג. זאת אומרת, מי שיודע, צריך לדעת שידיעת המדע עליה אנחנו יכולים לראות את ירידת הדורות. זה, היום המדענים מתגאים כביכול שהם השיגו דברים גדולים. זה, אם זה
אם פרו היה בא בגלגול, זה, אם הוא היה זוכר שהוא היה פרו בגלגול הקודם, מסתם שהוא בא בגלגול בדור שלנו, אבל הוא לא זוכר. אבל אם הוא היה זוכר, הוא היה זוכר את מה שהוא ידע בזמן של מצרים, הוא היה רואה את הפרימיטיביות של הדור הזה, הוא היה רוצה למות. הוא אמר, לא, זה דור פרימיטיבי. כל המדע הזה פרימיטיבי מאוד ביחס לידיעות שידעו בדורות הקדמונים. הם ידעו להשתמש, כל מה שמפיקים היום ועושים היום עם המדע, הם ידעו בשמות, הם ידעו בכוונות לעשות את זה, גם כוחות הקליפה. מה משותף, זה נקרא חוכמת, בכללות זה נקרא חוכמת מצרים. הם ידעו איך להוריד כוחות מהכוחות רוחניים, מהכוכבים, ולהשתמש בהם לתועלתם. ראיתי דבר מאוד מעניין, שכל העניין, כל העבודה זרה, זה היה איך להשתמש בכוחות האלה. אז זה לא שקר, זה כוחות אמיתיים. לדוגמה, מי שזוכר מהעבר, בספר שמואל כתוב מה היה עבודה זרה של הפלישתים. מה היה עבודה זרה שלהם? קראו לזה דגון. זה המקור של חצי אדם חצי דג. זה היה להם צורה של חצי אדם חצי דג, זה היה נקרא דגון, וזה היה עבודה זרה שלהם. אז ראיתי באחד הראשונים שכותב, איך הם הגיעו? למה דווקא הפלישתים עסקו בעבודה הזרה הזאת? הוא אומר דבר מאוד מעניין. הוא אומר, בגלל קרבתם לים, הם סבלו מאוד מתחורים, והם ראו שעל ידי העבודה הזרה שנקראת דגון, הם יכולים להמשיך רפואה למחלה שלהם. לכן הם עבדו את הדגון, כדי להמשיך משם. עכשיו, מה הם הבינו? הם ראו, אנחנו מתרפים, אנחנו עושים את זה, אנחנו מתרפים. כי זה באמת כוח רפואה טבעי, בהנהגה שהקדוש ברוך הוא. מה הם עשו מזה? הם אמרו, אם זה מרפא אותנו, סימן שיש לו כוח אלוקות. ואז התחילו לעבוד אותו. למה הם החזירו את הארון? הרי הם שבו את הארון, בזמן דוד הם שבו את הארון. אז כשהארון היה אצלהם, אז הוא ביטל, הוא המיס את כל העבודה הזרה שלהם של הדגון. עכשיו, הם אמרו, טוב, אולי הארון יותר חשוב מדגון, ככה היה להם איזה אהבה מינה כזאת, ואז חזר להם התחורים. אז הם הבינו שבגלל הארון אין להם רפואה, הם החזירו את הארון בחזרה. אז למעשה, יש כוחות טבעיים בבריאה, הם מתחלקים גם לשתי רמות, שתי מדרגות. יש כוחות טבעיים גשמיים, שזה היום כל המדע, ויש כוחות טבעיים קצת יותר רוחניים, שזה הידיעה איך להשתמש בכוחות המזלות והכוכבים, וצורות שממשיכים השפעות על ידם. עכשיו, כל זה אמת. זה באמת ממשיכים השפעות על ידם. באמת אפשר להיות עשיר גדול, אפשר לשלוט על העולם. פרו ידע, הם ידעו למה הוא שלט על העולם. פרו, כי הם ידעו איזשהו סדר של עבודה זרה שנתנה כוח לשלוט על כל העולם. כל זה למעשה, הכל כלול תחת המושג של הטבע, הכוכבים והמזלות וסדר ההנהגה הקבוע. זה כך השם ברא את העולם. הסדר הזה הוא בעצם שורש של כל הכפירה. שיש כזה דבר. כל הניסיון שלנו זה בגלל שיש כזה דבר של קביעות. מדוע? מדוע זה קביעות? אדם שלומד להשתמש בכוחות האלה, כמו מדען, הוא המציא עכשיו את המכשיר הכי משוכלל בעולם. הוא חווה, הוא חי מציאות ששום דבר לא מחייב אותו במוסר. הוא לא צריך להתגבר על התאוות שלו, הוא לא צריך לתקן את המידות שלו. הוא יכול להישאר, אם יש לו כעס, גאווה, תאוות ממון, הוא יכול להישאר עם כל התאוות והמכשיר יעבוד. למה? כי אין קשר בין העולם הנפשי, הפנימי של האדם, לבין המציאות של הכוחות האלה. כל העבודה של עם ישראל זה להמליך את הקדוש ברוך הוא במקומות האלה. לדעת, נכון, יש טבע, נכון, יש כוחות, יש כוכבים, יש מזלות, יש השפעות שיודעות, יש מדע, הכל אמת. אנחנו רואים, זה עובד. זה לא שזה לא אמת. אבל לכל זה יש מלך. זאת אומרת, זה בעצם ההמלכה של הקדוש ברוך הוא בתוך כל המציאות של ההסתרה. אומר רבי יונתן לייבשיץ, זה הכוונה חד גדיה. חד גדיה, דזה בין אבא ביתרי זוזים, זה מי, לפי רבי יונתן לייבשיץ, מי זה האבא? שקנה חד גדיה, קנה את העבודה של חד גדיה, לפי רבי יונתן לייבשיץ זה אברהם אבינו. למה? כי הרי אברהם אבינו נולד בדור שהיו החכמים הכי גדולים בחוכמות האלה של הכוכבים והמזלות והעבודה זרה, וידעו להשתמש בהם
בבחינה שאף דור אחר כך כבר לא ידע, לא היה להם את הידיעה של בזמן של אברהם אבינו, אין במצרים ואין בבבל, היו החכמים הכי גדולים. מה הייתה המלחמה הגדולה של אברהם אבינו כל ימי חייו? להמליך את הקדוש ברוך הוא לגלות אין לעצמו ואין לעולם שאין עוד מלבדו גם בתוך הטבע. שגם כל ה... זה הסוד בעצם של שבירת הצלמים שהוא שבר לתרח. כל השבירת הצלמים זה היה חד גדיה, בסוד חד גדיה. לעלות, להמליך את הקדוש ברוך הוא בכל המקומות האלה. אז זה גם היה ויכוח בין משה רבנו לפרעו. זה גם היה הוויכוח בין משה לפרעה. שמשה בא לפרעה, אמר לו, השם שלחני, שלח את עמי לאמור, שלח את עמי ויעבדוני. מה הוא אמר לו? מה פרעה ענה לו? מי השם אשר שמע בקולו? חז"ל אומרים שהוא אמר לחכמים שלו, תביאו את כל הספרים של החוכמה, אני אחפש את השם הזה שהוא אמר לי. הוא לא מצא, אז הוא אמר, מי השם אשר שמע בקולו? לא שמענו, לא קיבלתי מאבותיי. יש לנו פה כבר הרבה דורות, הפרעונים, זה היה דורות. אנחנו כבר הרבה דורות, שברור השם, תראה, העולם כמנהגו נוהג. אנחנו שולטים על כל העולם, אנחנו עשירים, אנחנו עושים פה את כל מה שאנחנו רוצים, והם רצו הרבה דברים לעשות, המצרים ועשו. שמה, ראיתי מדרש שאומר שהמסיבות טבע הראשונות בעולם היה במצרים. זה היה להם עבודה, הייתה להם עבודה בעניין הזה. טוב, היה להם מקומות מיוחדים שידעו להמשיך כוח של תענוגים ותאוות בכישופים ובעבודה זרה ברמה מאוד גבוהה, המצרים. זה לא היה דבר פשוט. עכשיו, היה לו ספרים. אומר, תשמע, על מה אתה מדבר? אנחנו שולטים על כל העולם, אנחנו יודעים את הסוד איך לשלוט על כל העולם. אנחנו... החיים שלנו טובים, של המלכים, ודאי שהיו חיים טובים. מה שאנחנו רוצים אנחנו משיגים. מה עכשיו אתה בא מספר לי שיש איזה סדר אחר בבריאה? זה כמו שתבוא לאיזה מדען גדול שהוא לא יודע כלום, באמונה, תגיד לו, תשמע, כל הטכנולוגיה, תדע לך, יש בעל הבית לכל הטכנולוגיה הזאת. מה אני אגיד לך? תגיד, מה אתה מבלבל את הראש? הנה, אני נותן לך פה מפרט איך לבנות מחשב, איך להפעיל אותו. תגיד לי, מה קשור הקדוש ברוך הוא עכשיו לכל זה? אין לזה שום קשר. זה התשובה של פרעה בעצם הייתה למשה. מי השם אשר ישמע בקולו? אתה מדבר איתי שיש לכל הכוכבים והמזלות, לכל הכוחות האלה, שאנחנו החכמים הכי גדולים בזה, יש מלך על כל המציאות הזאת. ולא רק זה, איזה טענה מוזרה, המלך הזה שמנהיג את הכל אומר לעם הזה, אומר שהעם הבזוי הזה, שהם עבדים לעבדים, שהם נולדו עבדים, נוצרנו כעבדים, נולדנו בעולם כעם של עבדים, כי ההולדה של עם ישראל היה במצרים. אתה רוצה להגיד לי, זה העם הנבחר? פרעה אומר למשה, אתה לא שם לב שאתה אומר דברים לא הגיוניים? זה לא הגיוני כל מה שאתה אומר, מי שמע כאלה דברים? כתוב בתיקוני הזוהר שהמצרים ידעו סוד של פעולה, זה בסוד המזלות, זה במזל תלה. במזל תלה זה ידוע, זה חודש ניסן, וזה ועיקר תוקף המזל תמיד זה בתת וב בחודש. באלף בחודש הוא מתחיל להעיר, ועיקר הפעולה שלו זה באמצע החודש הירח מלא. הם ידעו סוד של להקטיר עשבים מסוימים עם שמות מסוימים שעושים את זה בחצות לילה של ליל תת וב בניסן, ומי שיודע את זה, זה החרטומים שלו, מי שיודע לעשות את זה, אז הוא שולט כל השנה או על כל העולם עד השנה הבאה. והם ידעו את החוכמה הזאת. אז זה מה שהוא כל הזמן אומר לו. הוא אומר, מי השם אשר ישמע בקולו? מה, אתה בא להכחיש בעצם את הלילה הנורא הזה של חצות לילה של תת וב בניסן? בא להכחיש את הכוח שלנו? כל הכוח שלנו נמשך מהלילה הזה. זה בסוף מה שמשה רבנו אמר לו, כחצות לילה עבור בארץ מצרים. בלילה הזה שאתה הכי סומך עליו, בלילה הזה הקדוש ברוך הוא יתגלה אליך, ושם תכיר את המלכות שלו. ואז היה בדיוק באותה נקודה של השליטה שלהם, היה את העניין של מכת בכורות. אז העבודה של חד גדיה זה נקרא להעלות את כל
הטבע, כל המציאות שהיא בטבע, להעלות את זה לאחד. בעניין הזה, בכללות, יש שתי דרגות בעבודה הזאת. בשתי הדרגות זה אחד, להבין את זה, להבין ולקבל במחשבה שיש בעל הבית על העולם. יש מנהיג, נכון? יש פה, המדע באמת הוא אמיתי, משתמשים בו, זה מוכח. נכון, המדע אמיתי, השמש זורחת כל יום, יש לנו סדר קבוע, אנחנו יודעים על חלקיק השנייה, מתי היא תזרח כל יום ויום במשך השנה. אבל לכל זה יש בעל הבית. ואם בעל הבית ירצה לשנות את הסדר הזה, אז הוא יגיד לשמש, שמש תעמדי. וקרה כמה פעמים בהיסטוריה שהעמידו את השמש. שהקדוש ברוך הוא העמיד את השמש. שמש בגבעון דום? אחד. מקרה אחד זה שמש בגבעון דום. מקרה שני, כמו שהגמרא מספרת בכתובות, שבהשקפתי עדי רבי, שמת רבי יהודה הנשיא, שהייתה הלוויה של רבי, כל ישראל מאוד אהבו אותו, באו כל ישראל. זה היה יום שישי. אז לא היו מספיקים לחזור הביתה. יהודי בא לעשות מצווה, להשתתף בהלוויה של רבי, איפה הוא יהיה בשבת? אומרת הגמרא, במסכת כתובות, לא שקע השמש באותו יום, עד שיחזור האחרון שבישראל לביתו, ויספיק לצלות דג, דג לכבוד שבת. הקפידו גם על הזה, על הדגים. זה... אני... מה? זה השמש, הזיז את הכוכב, זה לא אברהם, הקדוש ברוך הוא עשה את זה בשביל אברהם, כן, נכון. כן, אז אמרנו שמהגמרה הזאת, יכול להיות שזה המקור של החשיבות של דגים מרוקאים בשבת. רואים לי פה שאם הקדוש ברוך הוא חיכה שהשמש לא תשקע עד שיעשו דג, מכאן לא לזלזל במושג שנקרא דגים מרוקאים בשבת. מה? וגם לא במרוקאים. אבל זה שאדם יחזור הביתה אנחנו מבינים. בסדר, באמת, לשקע בשדה, בדרכים. אבל רואים שהגמרא אומרת שהוא הקפיד גם על הדגים שיהיה בשבת. זה חלק מקדושת השבת. הרב פעם אמר שבשעה שאישה מכינה, הוא לא מדבר דווקא על דגים, כי בשעה שאישה מכינה אוכל לשבת, אז הוא אמר, אורות של עולם האצילות ואדם קדמון יורדים בתוך הבישול שלה. לשבת. ביום חול זה תחתית עולם האצילות, אבל זה גם גן אצילות, אבל שבת זה כבר עולם האצילות. מה? עכשיו, ברוך השם, אין מצד שאנחנו מאמינים, בני מאמינים, שאנחנו רואים את זה, אנחנו יודע שאנחנו מאמינים ומקבלים את זה. את כל מה שאמרנו, את הנושא של חד גדיה, יודע שאנחנו מקבלים ומאמינים בזה. אבל איפה עיקר העבודה? מה שייך לנו במושג של העבודה פה, זה בהשבה אל הלב. בהשבה אל הלב, אנחנו יכולים להגיד תורות אמיתיות ונפלאות מאוד, איך כל הבריאה מבוטלת לקדוש ברוך הוא, מבחינת חד גדיה. אבל איפה הקושי לחיות חד גדיה, להעלות את כל הטבע לאחד? כל הקושי זה בהשבה אל הלב. ההשבה אל הלב, כמה שאנחנו יודעים בשכלנו, שאין עוד מלבדו ויש בורא לעולם, השאלה, כמו שהרבה פעמים ציינו את זה, יש דרך ארוכה בין המוח ללב. וגם שהמוח יודע והשכל מבין, אבל בהשבה אל הלב הרבה פעמים זה עד רגע ההסתרה, עד רגע הניסיון. מישהו בא וצייר אותנו, ביזה אותנו, אבל זה היה בזמן מאוד מדויק שיפעל הביזיון. אם אנחנו בישוב הדעת, בגדלות המוחין, אז מישהו בא ומבזה אותנו, בדרך כלל, מי שמקורב לרבנו, מה הוא רואה? שם הוויה מעל המבזה. אומר, עכשיו הוא נזכר בכל תורה ו', יש לו כבר פירושים על תורה ו', עכשיו הדמים האחורים שלי מתהפכים להיות דמים נקיים, אני נעשה להיות אדם היושב על הכיסא, כל העולמות עכשיו מאירים, מבזים אותו, הוא רואה שם אורות בזה. אבל אם אדם קצת בקטנות הדעת, קצת בהסתרה, קצת בצמצום, ובאים ומבזים אותו בביזיון מדויק, זה ביזיון מדויק הכוונה, חודר את כל המסכים שבלב, מגיע עד לנקודה הפנימית שבלב.
באותו רגע, יכול להיות שהתעורר לו שאלה, זה מעשה שהיה, מישהו שאל אותי, באיזה כלי נשק לראות בזה שמבזה? אבל כמו ששאלתי פעם, זה בעל, הייתי באיזה בעיה של שלום בית, שאלתי זה בעל, הוא דיבר בגבורות מאוד חזקות כנגד אשתו, בנוכחותה, אז יצא רגע להביא שתייה, אז אמרתי לו, תגיד, למה אתה זה? אתה מתבודד כל יום, אתה חסיד בועד זה, מה עם תורה וב? קצת, קיים תורה וב. אמרתי לו, מה, אתה לא מקבל את תורה וב? נמחק מהלכותי מוהר"ן תורה וב? הוא אומר לי, חס ושלום, מי אמר כזאת טענה? תורה וב זה תורה של אמת לאמיתה. אז אמרתי לו, אז למה אתה לא קצת מתנהג? אז אמר לי, רבנו לא התכוון על המקרה שלי. זאת אומרת, ההסתרה אל הלב היא כל כך גדולה שהקושי לראות, להמליך את הקדוש ברוך הוא, את הבחינה לעשות את החד גדיה, בתוך המציאות היומיומית שלי, שלנו, זה בנקודת הלב. זה להשיב אל הלב. מה זאת אומרת? לא לכעוס, לא להיכנס לעצבות, להישאר בשמחה עם כל המאורעות שלנו, זה נקרא להמליך את הקדוש ברוך הוא. כי אין, באמת באמת אין שום דבר רע. רק איפה, לתרגם את מה שדיברנו, בעניין של חד גדיה, אם נתרגם את זה הלכה למעשה, הגדיה, זה הנהגת המזלות, זה המסך שאנחנו רואים ונפגשים איתו בחיי היום יום שלנו. מה העבודה שלנו? להמשיך מהפנימיות אל החיצוניות. לחיות גם בחיים החיצוניים שלנו, לחיות בעצם את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. איך זה מתבטא בעולם הלב, בעולם הרגש? בעולם הזה, אדם שחי, ממליך את הקדוש ברוך הוא, הוא לא כועס. זה למה? כי אם הציירו אותי, אם שלחו לי ביזיון, אז הכל לטובה. אם אדם עובר צער שגורם לו עצבות, אז מה זה הצער הזה? נכון שאנחנו חווים פה חוויה צער, אבל בהתבוננות בפנימיות של הדבר, בהתבוננות של הפנימיות של הדבר, הצער הזה זה הרופאות הכי גדולות שהקדוש ברוך הוא ממשיך לנו, דווקא על ידי הבחינה של הצער הזה. עכשיו, לא לכעוס ולא להיכנס לעצבות ולא להיכנס לפחדים, זאת אומרת, אם נגיד איזה עוד הלכה למעשה, שתי דוברמנים באים לבן אדם בשתיים בלילה, גובה מטר, יש כזה זן של דוברמנים, גובה מטר, וגם הם עצבנים. עכשיו, למה הם עצבנים? כל אחד עובר עליו תקופה, יש להם איזה צמצום, עובר עליו משהו, הם עצבנים. עכשיו, אדם שתיים בלילה נפגש איתם לבד. מה, לפי האמת, מה אנחנו צריכים להגיד? כל אחד מתיק. מה? לא, באמת, מה לפי האמת? אין עוד מלבדו. לא, מה יש לפחד? אין עוד מלבדו, כל זה הקדוש ברוך הוא. עכשיו, מי יגיד כזה דבר? הלוואי שהיינו יכולים להגיד כזה דבר. הרבה פעמים אנחנו אומרים, הלוואי שנרגיש בתפילת נעילה, 1/1,000 מהפחד שנרגיש בשתי דוברמנים בלילה. זאת אומרת, במדרגת הלב אנחנו מפחדים מדוברמנים יותר משהו מהקדוש ברוך הוא. נעילה זה החתימה של כל השנה, של כל החיים, של העולם הזה, העולם הבא. אז אנחנו אולי, אם זוכים, מרגישים משהו. אבל נשווה את הפחד של אותה יראת שמיים בתפילת נעילה ליראה שאנחנו מרגישים בזמן... ליראה שאנחנו מרגישים עם שתי דוברמנים, כל זה, מה זה אומר? שבבחינת הלב, בבחינת הלב, עדיין אנחנו בתוך הנהגת הטבע מאוד מאוד, מתפעלים ממנה מאוד, וזה לדעת שכל, ברגע שאדם מקבל, מבין, יש בעל הבית לעולם, יש בורא לעולם, התורה היא אמת, המצוות זה אמת, אז הוא כבר עשה צעד אחד של כניסה. מה זה כל החיים אחר כך? כל החיים זה להשיב אל הלב את הבחינה של, זה נקרא איחוד, לעשות איחוד חד גדיה. ראיתי בספרים הקדושים שכתוב שזה, יש שם איחודים בחד גדיה. זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות של החיים שלנו בבחינת ההשבה אל הלב. זאת אומרת, הצדיקים שמשלמים בזה, אין להם שום כעס ושום הקפדה, שום עצבות, שום פחד, שום חרדה. זה נקרא להמליך במדרגת הלב, בבחינת הלב, להמליך את הקדוש ברוך הוא. זה העבודה שלנו. כל השנה. למה אנחנו אומרים את זה בליל הסדר? כי בליל הסדר, מצד הלילה, זה הלילה הכי קדוש בשנה להמשיך את כל הפעולה הזאת. כל הכוונות של ליל הסדר זה להמליך את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלנו. לכן גם הזוהר קורא למצה, נעמה דמיימנותה.
מה, אחד הלשונות, נמה דאמונותא, או נמה דאסבותא, זה רפואה, לחם רפואה או לחם אמונה. שעל ידי אכילת המצה של ליל הסדר, אנחנו ממשיכים אור מאוד מאוד גדול של אמונה לתוך הלב. זה לא עניין של קבל השגות חדשות בענייני אמונה, למרות שזה גם בא. אבל העיקר, העיקר זה ההשבה, ההשבה אל הלב, לדעת שלחיות בתוכנו את, את הנקודה של האמונה. רבנו ארי כותב בכוונות של ליל הסדר שיש כמה וכמה בחינות שנמשכות בליל הסדר. אחד זה נקרא המוכין דבינה, ואחד זה נקרא מוכין דאבה, שנמשכים. המוכין דאימה מתחילים להעיר בתוך האדם אמונה. המוכין דאבה קובעים את האמונה בתוך הלב. באופן כללי, זה מה שאנחנו מכוונים על ליל הסדר. הכוונה הכללית שלנו בליל הסדר זה לכוון שהאמונה תיקבע לנו בתוך הלב, להרגיש בלב את הקשר ואת החיבור. אנחנו מקבלים את הכוח הזה לכל השנה מהבחינה של ליל הסדר. אז זה העבודה של למעשה של חד גדיה. לפני חד גדיה יש פיוט אחר. זה פיוט שאנחנו קצת אולי יכולים יותר להבין את למה אנחנו אומרים אותו. אחד מי יודע, אחד אני יודע. אחד אלוקנו שבשמיים, שתי לוחות הברית. ועל כל אחד, ובכל קטע אנחנו חוזרים, אחד מי יודע, אחד אני יודע. למעשה, אחד מי יודע, אחד אני יודע, זה כל מה שדיברנו היום. למה? כי בעבר קצת דיברנו שיש שתי מדרגות. יש מדרגה שכלית ופנימית, ויש מדרגה יותר חיצונית, אבל זה בלב. בכל זה, העיקר זה להשפיע מהפנימי אל החיצוני. ובלשון הזוהר הקדוש, המדרגה הפנימית נקראת מי. הזוהר מביא את זה על הפסוק, שו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. מי זה הבחינה הפנימית שברא את כל הבריאה. והבחינה של העולם הזה עצמו, הבחינה של מציאות העולם הזה עצמו, היא נקראת המלכות, זה נקרא אני. המי ואני זה בעצם הפנימיות והחיצוניות, וזה כנגד המוח והלב. לכן זה מה שאנחנו אומרים בפיוט. אחד מי יודע, מי יודע שיש אחד, אבל מה העיקר זה להמשיך את זה? אחד אני יודע. להמשיך את זה מההסתכלות בפנימיות שנקראת מי אל החיצוניות, אל הרגשת הלב. וזה למעשה שלמות העבודה שלנו. לכן אחרי אחד מי יודע, אחד אני יודע, מיד אנחנו אומרים אחד גדיה. כי בעצם זה קשר, זה מהלך אחד, העניין של אחד מי יודע ואחד גדיה. כשעם ישראל היה במצרים, למעשה עם ישראל, כמו שאמרנו קודם, נולד ונוצרנו להיות עם במצרים. זה ב-70 נפש ירד יעקב מצרים. מה זה 70 נפש? 70 נפש, איך נגדיר 70 נפש? משפחה מבורכת, ברוכת ילדים. לא יותר ממשפחה ברוכת ילדים. ו-210 שנה יצאו כבר מיליונים, וזה גם היה כבר חלק הידוע, אבל יצאו כבר מיליונים, כ-60 ריבו זה רק גברים מעל גיל 20, זה בלי ילדים, בלי נשים. אז זאת אומרת שכבר עם ישראל היה כבר מיליונים. אז ההולדה שלנו בעולם הייתה במצרים. ואז בגלל שנולדנו במצרים, וכעבדים במצרים, והעבדים אין בחיצוניות כפשוטו עבדים, ואין בפנימיות עבדים למה עבדים? לכל התומה והעבודה הזרה של מצרים. זה היה בעצם המציאות שלנו. ובגלל שעם ישראל נולד שם, היה מוטבע בתוך עם ישראל כל ההנהגה של הטבע, האמונה בעבודה זרה, מאוד מאוד, כמו שחזל אומרים, 49 שערי תומה היו עם ישראל, עד תכלית ה-49 שערי תומה. לכן בעם ישראל היה מוטבע ההנהגה של הטבע מאוד. אומר הזוהר הקדוש שכל התכלית של ה-10 מכות זה לא היה בשביל המצרים. בשביל מי זה היה ה-10 מכות בעצם? התכלית העיקרית בשביל מי זה היה? לעם ישראל. למה? למה היה צריך את ה-10 מכות בשביל עם ישראל? להתחיל להוציא את עם ישראל מהנהגת הטבע. מה? לחזק אותם באמונה. כן, להתחיל לגלות להם את האמונה. עכשיו, לא שהם שכלית לא ידעו. כי כתוב, חז"ל אומרים, היה להם מגילות מהאבות. נזכור, האבות, יעקב אבינו והשבטים היו איתם במצרים. אז היה להם ידיעה
מהתורה, מהאמונה בקדוש ברוך הוא, היה עם עם ישראל. אבל בוא נחשוב שהאדם נולד בתוך מציאות שמכחישה, והיא כולה מלאה תאוות ותאומות וכפירות שונות, ויש לו בבית ספר שאומר ספר תורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. למה הוא יותר התקשר? מובן מאליו שכל כולו, כל עם ישראל היו לגמרי שקועים בתוך המציאות הזאת של המצרים. העשר מכות היה התחלת יציאה, להוציא את עם ישראל מהמציאות שבה הם היו. וכמו שאנחנו יודעים ורואים את זה על עצמנו, להוציא את הלב מהמקום הזה זה עבודה של הרבה הרבה שנים. העשר מכות רק היה בשביל להכין את עם ישראל לקראת היציאה, זה כדי שיהיו יכולים בכלל לצאת ממצרים. אבל אחר כך, כל הדורות אנחנו בעצם עדיין עובדים על להוציא את מצרים מתוכנו, מה שקצת הזכרנו את זה. זה כי עד היום יש את מצרים בתוכנו, שהשורש של מצרים זה בעצם האמונה בבחינה הזאת. וכמו שאמרנו, לא הבעיה או העיקר העבודה זה לא השכלי. השכלי זה חשוב מאוד, ללמוד תורה, להבין את יסודות האמונה, להבין את ההלכות, את המצוות וכן הלאה. זה דבר גדול מאוד. אבל עיקר העבודה זה ידעת היום, והשיבות על לבבך כי השם הוא האלוקים. כי השם הוא האלוקים זה בעצם להמליך את הקדוש ברוך הוא. אז ביציאת מצרים, העשר מכות היו לשבור את כוחות הקליפה של המצרים. כל מכה ומכה שברה בחינה מסוימת בכוח ההסתרה והתאומה של המצרים. לא נספיק כמה לדבר הרבה, נזכיר אחד או שתיים בעניין של המכות. המכה הראשונה, רבנו ארי כותב שהמכות היו כנגד עשר הספירות, כשזה מתחיל, מכת דם זה כנגד המלכות, ומכת בכורות זה כנגד הכתר. ולפי הסדר הזה עולים מלכות, יסוד, עוד, נצח וכן הלאה, עד שמגיעים לבחינה של הכתר. וכל מכה ומכה מכוונת לשבור את הכוח התאומה המקביל, את המלכות דקליפה, את ההוד דקליפה, את היסוד דקליפה וכן הלאה, עד הכתר דקליפה, שזה מבחינת מכת בכורות. המכת דם זה כנגד לגלות את המלכות דקדושה ולבטל, להתחיל לבטל את המלכות דקליפה, התאומה. ההורה, למה זה דם ולמה זה ביאור? למה דווקא שם היה המכה? כי יש קשר בין הספירה והפעולה הרוחנית שפעלה מכה לבין הצורה הגשמית שלה. איך היא ירדה והתבטאה בפועל? העניין של מכת הדם זה היה ביאור. היאור למעשה היה שורש החוכמה של המצרים. לכאורה, היאור זה נהר, נחל. מה העניין? מה הקשר? רש"י כותב בפרשת בראשית, נער יוצא מעדן להשקות את הגן, ושם האחד, שם יפרד לארבע ראשים, ושם האחד הפישון. רש"י מיד כותב שמה, מי זה הפישון? הנילוס של מצרים. זאת אומרת, זה הנערות של מצרים, זה נקרא יאור. הנילוס, משם היו יוצאים אפיקים של מים, כל הברכה של מצרים בגשמיות, זה היה בעצם הנילוס. אז רש"י אומר שזה בעצם הנער הראשון שיוצא מגן עדן. מובא הרבה בספרים, רבי נוערי ועוד כותבים את זה הרבה, שארבעה נערות האלה הם כנגד ארבע אותיות שם הוויה. זאת אומרת, בעצם הם צינורות להמשיך שפע רוחני בעולמנו, זה על ידי הארבעה נערות. הבחינה הראשונה זה הפישון שהוא הנילוס של מצרים. כנגד איזה אות הוא בשם הוויה? כנגד היוד. לכן הוא אחד. 1, 2, 3, 4 זה יוד כ' ו' כ'. אז הוא כנגד היוד. והיוד זה האור של השם שמתלבש בתוך הנילוס כדי להמשיך השפעות. הלשון שראיתי באחד הראשונים שכותב, זה הכוחות האלוקיים שמתלבשים בתוך הצורות הגשמיות. אז לכן, בגלל שהנילוס זה בעצם, זה הנער הראשון שיוצא מגן עדן, מבחינת יוד, מבחינת חוכמה, והוא מאיר, ואז הוא מאיר איפה שהוא נמצא, הוא מאיר, ולכן גם היאור נקרא יאור, יוד אור, על המרמז, על הבחינה הזאת שמשם נמשך, משם היה כל החוכמה של המצרים. לכן הם היו חכמים מצרים, בגלל ההשפעה של הנער הזה. לכאורה,
אז מה, בגלל החוכמה הגדולה, כמו שרבנו כותב, החוכמה נותנת כוח להנהגה. זאת אומרת, במה טוב המנהיג ממנהיג אחר? היום בארץ אנחנו בכלל לא מכירים, זה סתם בחירות, זה סתם שטויות. זה סתם פוליטיקאי שיודע, יש לו מרפיקים חזקים, להמציא כל מיני המצאות. אבל באמת מלכות, מאיפה, המלכות האמיתית מאיפה היא נמשכת? כתוב בלקוטי מוהר"ן. מאיפה היא נמשכת? מהחוכמה של המנהיג. ככל שהצדיק, בדרך התורה, המנהיג האמיתי הוא החכם ביותר. לכן גם כתוב אצל שלמה, ותרם חוכמה שלמה מכל בני קדם, כי החוכמה היא המנהיגה. אז לכן, בגלל שהיה כזה חוכמה גדולה במצרים, לכן המצרים הלכו ושלטו על כל העולם. ואז הם סברו, בגלל שהם היו כל כך חכמים וידעו לנצל את הכוחות להניג ולשלוט, הם סברו שהם יכולים לעשות כל מה שהם רוצים, כמו שאמרנו קודם, כי הם ידעו את חוכמת הטבע, אז הם שלטו, חוכמת הכוכבים והזלות שלטו. מה היה מכת דם להראות להם? הם אומרים להם, נכון שאתם חכמים גדולים, נכון שיש לכם כוחות גדולים ואתם יודעים לפעול הרבה פעולות, אבל אם לא תמליכו, אם לא תמליכו את הקדוש ברוך הוא בתוך החוכמה הזאת, מה כתוב? הכל יתהפך לדם. הכל הופך להיות דינים וגבורות, ואין בזה שום תיקון. והדגה אשר ביאור תבאש, מה הכוונה הדגה אשר ביאור תבאש? הדגים בים זה בחינת החיות והפירות שיוצאים מכוח החוכמה. אז אם אדם זוכה לנצל את החוכמה באמת לצד האמת, אז מה זה בחינת דגים מרמז? צדיקים. אבל אם לא, אז כתוב מה הם הדגים? הגמרא במסכת בבא בתרא אומרת, מה טבעם של הדגים? הדגים פרוצים באריות. ככה הגמרא אומרת, פריצים באריות. שם הגמרא במסכת בבא בתרא. שם הגמרא שמדברת על הלוויתן, למה ביטל את נקבת לוויתן? אז אומרת, בגלל שהדגים פרוצים. אז מצד אחד זה צדיקים, מצד אחד זה פרוצים, כי זה כל השאלה למה לוקחים את החוכמה. אם לוקחים את זה לצד הקדושה, משם זה מצמיח את כל כוח הצדיקים בעולם. אם לא, זה מוליד את התאווה הידועה בעולם, את האהבות הגשמיות. אבל זה מה שמשה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, הכה ביאור, והיו המים לדם, למה? להראות להם, דבר ראשון, מה שהם למדו, את הדבר שהם למדו, כל החוכמה, כל הדרך שהשתמשתם בחוכמה, זה הכל הופך להיות דם. דם זה דינים, זה הרס וחורבן. אם לא משעבדים את החוכמה למלכות השם, אז הכל זה הופך להיות בטבעה של הדגה, אז הכל נופלים לתאוות של העולם הזה, והכל בטל ומבוטל. אז זה היה, לכן המכה הראשונה היא כנגד מידת המלכות. נגיד בקצרה, העניין של צפרדע זה כנגד היסוד. מכת צפרדע היה בה שתי בחינות. במכת צפרדע היה שתי בחינות. אחד, זה מכתם. מכתם, הכוונה, היו קופצים על בני אדם. זה כל מצרי זכה שיהיה לו בבית מטר, גובה מטר צפרדים. הם הלכו בתוך צפרדים, שחו בתוך צפרדים, מכת צפרדע. אז זה נקרא מכתם. היו קופצות על הבן אדם. אבל היה בהם עוד צער אחד שהם גרמו. מה זה עוד צער שהם גרמו? הלשון של חז"ל, קשה צעקת העם עם מכתם. הם היו צועקים. זה לחיות שבוע ימים עם צפרדע אחד, זה סיוט. לחיות כל מצרי קיבל הבית במתנה, בחינם, מיליון צפרדים. זה רק מצעקתם, זה מה שחז"ל אומרים. קשה צעקתם עם מכתם. זה יותר, הצעקות שהיה, זה יותר קשה מהמכות. כתוב, ורבנו אריה אומר, זה כנגד היסוד. שם יש דבר, רמז נורא מאוד על הדבר הזה, מה שראיתי מובא בספרים, שברגע שאדם נכשל בתאוות מיותרות של העולם הזה, שלא לפי דרך התורה, אז קודם כל הוא מתחיל לעבור על מכות. זה מכתם. אבל צעקתם, אבל תדע לך, יש לזה גם עוד השלכה, שזה יקרא צעקתם. מה זה צעקתם? מה זה מרמז ברוחניות? שיגונות נפשיים ומחשבתיים. זאת אומרת, האדם שנופל לתוך התאוות האלה, זה כל 10 דקות הוא רוצה משהו אחר, מרגיש משהו אחר, חושב משהו אחר ונמצא בעולם אחר. מי עצמו צפרדע? מה? מי
כמו הקולות של הצפרדע, הוא שומע בתוכו את הקולות של הצפרדע, הוא שומע את הצעקות. בשמונה בבוקר הוא רוצה להיות רבי שמעון, בשמונה וחצי הוא רוצה לנסוע לתאילנד, בתשע הוא החליט להישאר בארץ, אולי אפשר לעשות איזה מדיטציה במדבר, זה בתשע, בתשע וחצי הוא... כל שנייה, כל העולם הרגשי של האדם מתהפך, זה נקרא צעקתם של הצפרדעים, וזה פגם היסוד, וזה יותר קשה מהמכות החיצוניות של הדבר. זה נקרא הפגיעה בעולם הנפשי. ככה בכל מכה ומכה. רק העניין של מכת בכורות, זה כנגד הכתר. זה רבי צדוק אומר דבר נורא. על העניין של מכת הכתר, מכת בכורות, הוא אומר דבר נורא. מה הכוונה הכתר? אמרנו קודם שהכתר הוא שורש של כל קומה. זאת אומרת, כל הכוחות של כל קומה, כל פעולה בעולם, זה הכל נמצא בתוך הכתר. בעניין של הסיטרא אחא, כל כוחות היצר הרע, יש שורש שבעצם ממשיך ופועל את כל הכוחות של הסיטרא אחא. זאת אומרת, אם יש תאוות בעולם, יש רצון לכבוד, רצון לממון וכן הלאה, יש שורש שממשיך את זה. למה אנשים זה נמשכים, מתאבים לדברים מסוימים, אדם רוצה כבוד, אדם רוצה ממון, אדם רוצה תאוות, יש לזה סיבה, יש לזה שורש, שמשם נמשך כל החיות של הסיטרא אחא. מכת בכורות, אומר רבי צדוק, אומר שמכת בכורות זה להתחיל להוציא את שורש, את כוח הסיטרא אחא, להוציא אותו מהשורש שלו. עכשיו, אף אחד לא מרגיש את זה, אף אחד לא יודע את זה. כשמוצאים, מתחילים להוציא את השורש, לא רואים גילוי של זה בעולם, רק מה שהיה מאוד מוערך וחשוב עד מכת בכורות, פתאום מאבד את הטעם שלו. למה? כי למשל, אדם רוצה להצליח באיזשהו עניין, רוצה להיות העשיר הכי גדול בעולם, רוצה להיות סגן ראש הממשלה, אחר כך הוא יהיה ראש הממשלה, אבל הוא הולך בשלבים, זה עניין של עלייה, סולם מוצב ארצה, וראשו, לא יודע איפה, בדיוק הראש שלה, להיות ראש ממשלה, איפה הראש שלו, אבל זה בעולם איזה, עולם דמיוני. אז יש הרגשה שיש שם משם חיות גדולה מאוד, עושר גדול מאוד בדבר הזה. גם העניין של התאוות, של התאווה הידועה וכדומה. מכת בכורות זה להתחיל להוציא את החיות מהשורש, מהמהלך הזה. פתאום מה קורה? פתאום מאבדים את הטעם. מתחילים להרגיש שמאבדים את הטעם בכל הדבר הזה. עכשיו, כשזה קורה, אדם שמחפש את האמת, רוצה את הרוחניות, רוצה את הקדוש ברוך הוא, כשמתחיל מכת בכורות בעולם, מה קורה לו? השמחה הכי גדולה. זה הציק לו כל הזה, כל הזמן זה. הוא כל יום רצה להתחזק בתורה ובתפילה, בא היצר, נותן לו כל מיני אגרופים, לא, תהיה סגן ראש הממשלה, לא, תהיה מיליונר, לא, אל תוותר על התאוות וכן הלאה. זה מלחמה, זה המלחמה שלנו. כשאדם רוצה את האמת, שמתחיל מכת בכורות, יש לו שמחה מאוד גדולה. למה? כי יש עכשיו יותר סייעתא דשמיא שהרוחניות תתגלה. אבל מה קורה למי שחי על היסודות האלה? רוצה תאוות, רוצה הצלחות של העולם הזה, זה לעשות קניות בקניונים, לנסוע לחוץ לארץ, זה מעין עולם הבא, זה תכלית הבריאה. העולם לא נברא בשביל קנייה בקניונים, או לנסוע לחוץ לארץ, לטיולים, תאוות, הצלחות. עכשיו, מה קורה? כשזה מתחיל לצאת, עכשיו, אם הוא לא חזילה, מה זה לחזילה? לא מבינים, אנשים לא מבינים שזה מה שקורה עכשיו בשורש. מה הם מתחילים להרגיש? הם מתחילים להרגיש מצוקה מאוד גדולה. למה? מה שאתמול נתן לי חיות ואושר ושמחה, היום כבר לא נתן לי חיות ושמחה ואושר. משהו חסר פה, אין בזה טעם. עכשיו, מה הוא עושה? מי שמחפש את השם, שמח, ברור השם שזה נותן לי חיות. אני כל הזמן רציתי את החיות מתורה, מתפילה, ממצוות, מהתבודדות, לא רציתי את החיות משם, רק זה נלחם בי. אז בן אדם, מצד הקדושה, שמח, אבל בן אדם שלא יודע, מסכנים, כן? לא שופטים, מסכנים. זה יוקות שנשבו, אז זה הצער הכי גדול. מה קורה? מגביר את התאוות. הוא מגביר את התאוות שלב א', שלב ב', הוא לאט לאט נכנס לחרדות פנימיות. הוא לא מודע לזה, הוא נכנס לחרדות פנימיות. למה הוא נכנס לחרדות פנימיות?
רץ לחרדות כי הוא מרגיש ששומטים לו את הקרקע מתחת לרגליים. מה זאת אומרת? אני, בן אדם אומר, אני 30 שנה, 40 שנה, אני יודע. אז נסיעה לפלורידה, לארץ השמש שם, שם כל השנה כמעט יש שם שמש. לטייל שם על חוף הים. מה זה? זה מעין עולם הבא. פעם בשנה, לעשות שלושה שבועות בחופים של פלורידה, על זה נאמר שיש בחינת עולם הבא בעולם הזה. דרך אגב, מישהו סיפר לי ממיאמי, מיאמי זה בפלורידה, סיפר לי שאיך הם מגדירים, אנשי התורה, איך הם מגדירים את פלורידה? הגן עדן של הגיהנום. אז מי שיש לו דעת אמיתית יודע שפה זה גיהנום, אבל מי שלא יודע הוא חושב שזה גן עדן. זה כמו ציור שם, זה כל המציאות שם כמו ציור, הכל דמיון, אבל זה כמו ציור. עכשיו, המכת בחורות מתחילה לוקחת את הממון, את תאוות ממון מהעולם, להוציא את החיות שיש בזה, בתאווה הידועה, בכבוד, ואז מי שלא מחובר נכנס לפאניקה, נכנס להיסטריה, ולא זה, לא, מפה אין שכל. למה? הוא מתחיל להשתולל. איך ממשיכים? אז בהתחלה אומר, רגע, איבדתי את החוויה, בסדר, אז פתאום בא הסמך מם, ומגלה את העצמות שלו. איך הוא מגלה את העצמות שלו? העצמות נרמזת בשם שלו. מתחיל לגלות סמים. הנה, עכשיו יש דרך חדשה להגביר את החוויה, להגביר את את החיות. זה נקרא על שמו. אחר כך גם זה לא מספיק, אז מתחילים לחפש עוד ועוד עוד דברים, ובשלב מסוים, פתאום האדם מבין, זה לא יעזור. משהו ברגש הפנימי זה לא יעזור. ואז מתחילים להשתולל. עכשיו, מה שורש ההשתוללות? מה השורש של ההשתוללות? זה מגדל בבל. השורש של ההשתוללות זה מגדל בבל, זה מרד בשם. לא מקבלים את ההנהגה שלך. אחרי הכל, בפרט יהודי יודע שאין עוד מלבדו, בפנימיות כל אחד יודע שאין עוד מלבדו, מתחילים למרוד בשם. עכשיו, מה יעשו למרוד בשם? נמרוד, היה לו איזה תיאוריה, היה פילוסוף, היה לו איזה תיאוריה, עשו מגדל גבוה עם לוחם שם, נגיד לקדוש ברוך הוא אל תתערב בעניין שלנו. זה היה שם, ככה מדרש רבה אומר. היום לא יודעים את כל זה, אין חוכמות כאלה, לא כל כך חכמים, אז במי נלחמים? במי שמייצג את הקדוש ברוך הוא בעולם. וזה המלחמה בתורה בעצם. עכשיו, הם לא מבינים שזה הכוח הפנימי שמניע אותם. עכשיו, כל מי שהוא בעצם בא מצד התורה, הוא נקרא המייצג של הקדוש ברוך הוא. הם כועסים על הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו כועסים עליך, כי אתה מייצג אותו. תעביר לו את המסר שאנחנו כועסים עליך. מה עושים? איך זה מתבטא כאן? הפגנות. בדיוק, זה כל ההפגנות של השמאל. ההפגנות של השמאל זה מרד בשם. מה אכפת להם בכלל? מישהו במדינה, אנחנו דנים שבאמת, תמימות, פשיטות, הם לא, הם תינוקות שנשבו, אין להם שכל. אבל לבוא להילחם על הבגץ, זה אפילו סתם חילוני כבר מבין. על מה אתה נלחם? אתה נלחם על 10 אנשים הכי מושחתים במדינה. מה יש להילחם עליהם בכלל? כל בוקר הם קמים עם איזה מצב רוח אחר ומשנים את כל הזה. זה שטויות והבלים כל הזה. לפני כמה ימים פגשתי איזה יהודי ספרדי, אז הוא בא להגיד לי למה הבגץ מושחתים. הוא אומר, תראה, 10 שופטים יש בבגץ ורק 2 ספרדים. אז עכשיו הוא בא בפגיעה, זה המושחתות שלו. אמרתי להם, תדע לך שזה הזכות של הספרדים שרק 2. זה לא חסרון את הספרדים, הפוך. תשמח שיש רק 2. זה מעיד שהספרדים שומרים על התמימות ועל הפשיטות האמיתית. אמרתי לו, אתה מצטער על זה שיש רק 2 ספרדים? תצטער שיש גם את 2 האלה, לא שהם רק 2. אז כל ההשתוללות של העולם, זה צריך לדעת, עכשיו מדברים, מלחמה שלישית, אטומים, מאיימים, אם אפילו בפשט מסתכלים, שומעים מה שהם אומרים, תראה מה, הראשי מדינות היום משוגעים גמורים, זה נראה אנשים עם מחלקה סגורה כולם, אתה אומר לבין, מה הם רוצים אחד מהשני, הוא אומר לו, אני אזרוק עליך פצצת אטום, כמו ילד, כמו שני ילדים בני 4, אז הוא אומר לו, לא, אני אזרוק עליך, אני הראשון, אני יותר חזק, אתה רואה, מדי פעם קצת מספרים לי, אני רואה קצת,
מה זה, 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 זה לא, נראה הכי, הכי טיפשים בעולם, מה אתם רוצים בכלל? פוטין, לא תעשה קצת התבודדות, לך תצעק להשם, מה אתה הורג אנשים סתם? זה כל מיני, היום גם מרגישים שזה סתם טיפשי, כל הדבר. אז אומר רבנו הרי, רבי צדוק מביא את זה, הכל השורש זה מכת, זה מכת בחורות. לוקחים את החיות של העולם הזה, ולא מוכנים לוותר על זה. האנשים לא מוכנים לוותר על זה. אלא אם כן, הם זכו. זה ללכת להתבודדות. זה מה שרבן אומר, שלפני הגאולה, מי שיש לו התבודדות, ירגיש כאילו אדם שקם מהשינה. אבל מי שאין לו התבודדות, זה יהיה בפניקה. כי העולם משתנה. כל הטבעים של העולם משתנים, בפנימיות הם משתנים. והשינוי בפנימיות מתבטא לחיות. למה אמרנו את העניין של פלורידה? כי זה סיפר לי מישהו, שלמשפחה שלו, בור השם, הם נשים מראי שמיים, אבל היה להם מכמה סיבות. היה להם פעם בשנה, היו נוסעים לארצות הברית, ובעיקר לפלורידה, אבל היו נוסעים לארצות הברית. טיול שנתי, לשבות. עכשיו, זה התחיל מהקורונה, פתאום אי אפשר לנסוע, סגרו את השמיים, קראו לזה שמיים נקיים, אמרתי לו, באמת שמיים נקיים. ברגע שסגרו את הטיסות, היה השמיים הכי נקיים בעולם, מבריאת העולם אולי, היה שמיים נקיים. זה, כל הטיסות הזה זה דמיונות, זה, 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 זה בירור המידע, זה הכל דמיונות. ברגע שלוקחים את החיות מזה, את החיות מזה, יש פאניקה בעולם. זאת אומרת, כל הפאניקה שבעולם, זה עכשיו, השורש שלה, זה, פוטין לא יודע להסביר את זה. גם לא הנשיא של צפון קוריאה, הוא כמו איזה, זה כמו איזה ילד בן ארבע שנתנו לו אקדח קפצוני וכל פעם הוא זה, הוא בודק אם האקדח עובד. לב מלאכים ורוזנים ביד השם. כן. רובות הלכותים. רובות של בור העולם, במסגרת של הרשות. זה מעניין שכתוב, וזה נגיד לסיום, כמה וכמה ספרים מביאים את זה, יש מושג ששורש ההנהגה, אחד הצדדים מסתכל על השורש של הנהגה, זה נקרא החסדים והגבורות. החסדים והגבורות זה החיות שמושפעת לבריאה. יש סיבה. הגבורות זה נקרא הבחינה של הפירוד. זאת אומרת, שכל הרגשה וחוויה של פירוד, זה, הרי כשאדם מרגיש את עצמו, אז זה חיות כשאדם מרגיש את עצמו. אז השורש של החיות הזה זה נקרא סדר הנהגת הגבורות. החסדים זה להרגיש את השם. אז מה העבודה שלנו בעולם הזה? לעשות איחוד בין החסדים לגבורות. זאת אומרת, חוויית פירוד, חוויה עצמית, זה טוב שיש, כי אנחנו מרגישים את עצמנו. אבל אנחנו צריכים לחבר את זה עם החסדים, זה הכוונה לחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא. זה בעצם כל התיקון של העולם, זה לעשות איחוד בין החסדים והגבורות. כתוב בזוהר הקדוש, שיש סיבה לזה שהחסדים נקראים קו הימין, והגבורות נקראים קו השמאל. וכל העניין זה, שהגבורות יתאחדו עם החסדים. עכשיו, מכיוון... הגבורות זה הימין? לא, הגבורות זה השמאל והחסדים זה הימין. עכשיו, כל המציאות של העולם זה לעשות איחוד גבורות וחסדים. זה כל העבודה, כל הבריאה זה בעצם לתקן את זה, את החסדים והגבורות. לקדש את השמאל. מה? לקדש את השמאל. כן, ולקדש את השמאל זה בעצם המציאות הפירוד להאיר באור של... מלכות השם, האמונה בעצם. בלי אמונה אז אנחנו נפרדים, אז כל אדם הוא נפרד עם העולם הפנימי שלו, עם השיגונות שלו. איך מתקנים את זה? על ידי האמונה, ההתחברות. זה נקרא איחוד גבורות וחסדים. עכשיו, בעזרת השם, אנחנו מקווים בקרוב, בזמן שיתגלה משיח, יהיה איחוד גדול מאוד של החסדים והגבורות. זה תיקון הבריאה. ואז כתוב בזוהר ובכתבי רבנו הארי שהחסדים זה נקרא קו הימין, והגבורות זה נקרא קו השמאל. עכשיו, כשהקליפה, מי שקשור עם הפירוד, לא רוצה לעשות את הייחוד הזה, נכון? הוא רוצה שההנהגה של הפירוד תמשיך. זה הצעקות של ההפגנות של השמאל כנגד הימין. הם אומרים, אנחנו לא רוצים להתחבר עם הימין, אנחנו לא רוצים לעשות ייחוד של חסדים וגבורות. ועכשיו רצו לדבר איתם, הם לא מוכנים אפילו לדבר. למה הם לא רוצים לדבר? כי הם רוצים שההנהגה, השור הזה, רוצים שההנהגת הפירוד תמשיך בעולם. מה זה אומר הנהגת הפירוד? כל שנה לנסוע לפלורידה. לטייל לחופים של מיאמי, ואל תגיד לי מה לעשות. זה הצעקה של הפירוד. ולכן,
אז צריך לדעת שכל דבר בעולם ובבריאה זה הכל זה, נמשך מלמעלה. זה כל ההפגנות היום, הם אומרים, לא יוותרו בשום פנים ואופן. ביקשו מהם לעשות הפסקה בפסח, ראיתי איזה כותרת בעיתון היום, במודיע, אז הם אומרים, לא, אנחנו לא מוכנים. הם מפחדים שאם יהיה איזה זמן שהם לא יעשו, מה אתם מפחדים, מה הימין יעשו בזמן הזה? הם גם אומרים, הם לא יחוקקו חוקים. הם מפחדים שהקדוש ברוך הוא יביא אור של חסדים גדול ויבטל אותם מהמציאות. לכן הם לא מוכנים לעשות הפסקה בפסח. הם הולכים, בפרט שהם יודעים שבפסח זה הערה גדולה, אז הם מפחדים. בפשטות אם הם חכמים, הם חייבים להגביר את ההפגנות בפסח. זה חייבים לעשות יותר הפגנות, יותר מחאות. עכשיו, אם מישהו מכיר, מישהו מהמפגינים, מראשי המפגינים, אולי, מה? אז אולי ללמד אותם שיעשו שלטים גדולים. אנחנו לא מוכנים לעשות איחוד בין החסדים לגבורות. לא מוכנים לעשות איחוד בין שם מה, שזה החסדים, לשם בן, זה הגבורות. מה זה החסדים, ושם בן זה הגבורות. האיחוד של מה ובן זה בעצם העבודה שלנו בעולם. אז הם לא רוצים שיהיה איחוד. אז אבל למה הם לא הצליחו? כי מה ובן, תראו מה הגימטריה של מה ובן. 97, 45 ו-52, זה בדיוק אומן. זה לא מבינים, ברגע שהתחילו הנסיעות לאומן, התחילו כל הייחודים חדשים של הייחודים מה ובן. אז הם, אז לכן הם רוצים לבטל את הנסיעה. כל המלחמה זה היה בשביל לבטל את הנסיעה לרבנו. ברוך השם, אנחנו נמצאים בעיצומו של הארגון של קמחא דפסחא, לארגן עזרה למשפחות נזקקות. כל מי שיכול, מעוניין, זה מצווה גדולה מאוד, שיתקשר לעמותה ויתרום כל אחד כפי יכולתו.